Espera. Cioè, se mi lo sabe, GG. Sarebbe Sì, ma se mi lo andata a cagarsi, sabe. oppure la che. תזכור לו שימו את זה סבכה כחכה רגע, מי שהורג אותי, מי שהורג אותי, אתה יודע מה זה. חכו, חכו רגע. שנייה, שנייה, אני פה אליו. אל תרגו אותי, אני בודק משהו בטלפון. בודק אם זה התחיל לייב. כן, כן, זה התחיל, נכנסתי לצפות. שים לייק על זה. בסדר, תכף. יאללה, איזה יפה זה היה. יאללה, אתה יודע שאני לא יודע לעשות את זה. אחי עומר, אחי עומר. יא, תראה מה שיפה. הכל פה שלו. שוב, בורח לי. לא, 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 לא. חשבתי שזה שלי עדיין איתה. כולם לייק וסאב. מי אתה פה? קשר לרון. יד, מה תתברך? אבל די, תן לי. יומו. יומו! אני לא, לא מאמין. אבל אני... כמה צחק? אני שלם וליד. יאללה, ביי. הוא בא. בוא, בוא עם את הגבר. נו, ליד, אני הורג אותך. הוא הרג אותי גם. איזה הומו הלך ללוט. למה לא? שיט, איך סוגרים? די, אני מת, אני מת. לא תרוג אותי בחיים חמוד.
Oh ja, Mann, Mann, Mann. Es ist auch mal bin sehr wenig. Ja, nur Schale. Es ist auch mal Marfan. Kann ich Marfan machen? Wenn ich Pia beim Kavan Editor lehre, dann soll ich das schon mal rein. An die Editor, an die Schale. Wen ist das? Wo ist es? Ah, Jomo! Jomo! Jäfis! Mein Jäfis ist ja Garua! Jäfis, ich bin ja Ruhig. Lied ich hatte Grün, wer mit Lied ich hatte Grün? Ich habe auch voll Leute. Was war das denn? Che, Zeye. Was ist das für ein Schalle, wenn das so klar ist? Ay, no más de los... אתה הולך להרוג אותו, היה פוקסינל. לא, אתה הולך, אתה תגן עליו, אתה לא תהרוג אותו. שלם רוצה סן, שוב! איפה פה? למה פה? מי אתה בכלל, אה? איפה הוא? תהרוג אותו! Say woo! Nudnu like! Pen like! באו שזהו מי אצבול יפגר? נו, אז למה הוא לא עזר? מקודם, למה הוא לא עזר? עכשיו הוא עכשיו חזר אני יוצא ללובי יאללה, אני יוצא ללובי זה בעיה אני גם אקיק לך, כי גם עוד בא לא, אבל צאו כולם ללובי טומבלים לא, אני לא רוצה ללובי אתה רוצה כנס למה להיכנס? למה לצאת? מה יש לעשות בתוך החרא הזה? רוקסייטי, לכן אחי. עכשיו אתה יודע מה יש לעשות? נו, אבל אחי, זה משעמם. כן, אתה גרוע. אתה גרוע. אני פי ארבע ממך, זה אומר שאתה לא יודע ללכת. אחי, זה משעמם אחו שילינג.
انا مبتر خزون. اليوم ما تمر انك انت بيكيكس شلاين. Now skin, did again, bitchy gully pee. Child, I don't want to be connected. But tell me, can I stay with Gamumba? אתה שלם? ולא סיפרת לי? אני לקנות את הפיקקס הזה ב-800? לא, אתה גם ככה גרוע. ליאן! איוב! לא, לא יכול לקנות את זה. אז אתה יקום בפורטנט דרך הטלפון? כך, שימי לי. שים אמרתי. אתה לא קשבת. What the fuck? Are you a Fortnite? I'm not coming with you, I'm not going to get it. I got a chain of taste, the wonder, the wonder, the kid, the wonder, the wonder, the wonder, the wonder, and I was just steady by some rice. 99, Torello. קונים את הפיקקס כוכב היום. אני אגיד שזה סטייס, you wonder how to play on this day and day. לא, לא, אני אעשה את זה. רונבה? צ'יל חברים, בואו נראה איך ליד עומד למות מוות של השמחות. אני עובר, כאילו, אני עובר לחבר, למה אתם כל הזמן כללים אתם? אם אתה עובר לחבר, אני מדבר איתך יותר בחיים. מה, אני צריך טובות? אין בעיה, אחי. תעבור, בכיף. אתם פשוט, אחי, לליד יש קולות רקע, ו... תודה. הרי יש לו בעיות במיקרופון, אחי. זה תחותי, אסום את הפה. הנה, גם הוא קלה, אחי. אחי, אתה רוצה את זה? תכף רון בא, אני אקרא גם לאורי, אני אקרא גם לעוד שתי ילדים. בואי, צחוק אם אתה תהיה. באתל, קוקסינלים. שאתה תלך, כולם יהיו פה. כולם, אני אומר כולם, בכולם. זה חופר. אורי חכמון גם. נו, זה חופר, נפטר איתו. חופר. של השמחות. אותו שמנסה אני ויצי גול אני מראה פאקינג גול נו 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 מה זה השני? מה זה? מה זה? What the fuck? מי יודע מתי העונה החדשה? אז נווה גסר
fuck. Tease it. Alo, Mizi. Care să le zic la vârstă, care n-am mâna aia, că cât am. Unde se nădă? Nea și nea nipoceci, nea. Fărgă-nu vă like. Unde sună găi? Lila, nu ne să save. Nu ne să save. זיגי בלייב חזר לבית ספר. זיגי אחלה גבר. איזה גבר זיגי, מתעניין. שואל אם כיף לחזור ללימודים, אחלה גבר. מה, לא צ'אט? נראה לי אני אסגור את הלייב ואני אפתח כזה בערב בערך. יהיה לי יותר נוח לפתוח בערב, כי בערב זה יהיה יותר זמן. תודה רבה, אני אסגור את הלייב ואני אפתח בערב. דברו איתי, אוהב אתכם מלא מלא מלא, ויאללה.